איפה עפיפון? עפיפון. איפה עפיפון, נציג שלי? עפיפון. עפיפון? איפה הוא עפיפון? עפיפון. עפיפון? מים. מים? אתה שותה מים? מים. אין יותר מים? נגמר לך המים? לא רוצה? לא רוצה? איפה עפיפון? עפיפון. תגיד לי, אתה ראית משהו מעניין ב-DVD? טיפטי. איפה היה DVD? DVD למטה? כן. זה היה בטלוויזיה? טיפטי. אבל DVD? כן, לבריאות. אתמול נסענו לים? מים. לים, למים, נכון. נסענו באוטו? אוטו. אוטו, כן. מים. וניתאי חזר עם עפיפון? עפיפון. ניתאי. עפיפון. כן. ניתאי. איפה ניתאי? פה. הוא פה? לא, הוא בבית ספר. מה יש פה בחלון? עץ? עץ, נכון. יש הרבה עצים, נכון? קום. לקום לא, עוד לא. אז מה אתה? זה מה אתה רוצה לעשות עם זה?